אלכסנדר, אמישינוב, בוחוש, ביאלה, ביאן, בלז, גור, דארג, ויז'ניץ, זביהל, טלנה, ללוב, ליובוביץ', מודיזיץ', מחנובקה, נהרל, נדבורנה, סאטמר, סטיגורה, סטריקוב, סלונים, סקבר, ארלוי, פיטסבורג, פרמישלן, צאנז, קרלין, קרנצ'יף, רחמסרי, וקה. מאות בתי מדרשות חומים, עשרות תלמודי תורה בהן יושבים גדאים רכים שכן תינוקות של בית רבן נסוך על פניהם ופאותיהם מתבדרות לקצב הגייתן, כמץ, א', בכל מתוק מדבש, עשרות ישיבות בה מתנצחים בני תשחורת בסוגיות הבאה ורבה ומזכירים אגודל להבין את הפשלט. מאות חברות של אברכים המתעמקים ביסודות עבודת השם במבט פנימי וטובעים מנשמתם להתעלות ולהזדקך. מול ארמון נהדר בנוי לתלפיות זה ניצב אתה נדהם ומשתומם, מי הוא האדריכל בעל הנפש שייסד בניין מפואר זה? מי הוא מקור המעיין הנובע הנותן חיות ומלהט את יושבי הארמון באש של קדושה שאינה נכבט? מי הוא שיצק אורה ושמחה בכל חדר ופרוזדור ולימד את יושביו להבין שכל העולם הזה הוא אך לצורך הטרקלין? אם תביטו במבט בוחן על כבישי הארץ בערבי מועדים והימים הנוראים, תגלו בתי מדרש על גלגלים נוסעים לחצרו של הרבי. מזוודות בתא המטען, אבנת חגור סביב הקפוטה, ומבט זך ומשתוקק בעיניים נוסעים אל הרבי. כך נוסעים, ועם נטילת ברכת פרדה גם חוזרים, לאחר ששאבו מלוך אופניים ממעייני הישועה, ישועות הגוף והנפש. מי חפר באר מים חיים זו? מי הניח את מסילות הרכבת והלב בדרך לשלמות? מי קשר את האנשים החגורים באבנת בעבותות אהבה לתורה, לרבם, לעם ישראל? מי זיקח את מבט עיניהם? ונהר יוצא מעדן להשקות את הגן. משנת 1734 ט' צד"ד גילויו של רבי ישראל בעל שם טוב, התמלא העולם אור גדול. מה בא רבי ישראל בעל שם טוב לחדש? מה היה חסר העולם בלעדיו? ואיזו אבוקה הדליקו בדרכו המופלאה? מדינה מפוארת שכנה לאי שם על פני הגלובוס, והסתרעה על שטח נרחב ופורה. היו בני המדינה מאושרים ושמחים, שדותיהם הניבו יבולים נפלאים, והם חיו בשלום ובשלווה איש עם רעהו. האידיליה יכולה הייתה להיות מושלמת אילו היו משיגים פרט אחד שהיה חסר להם, מלך. הם עדיין לא מצאו את האדם המושלם, כליל המעלות שיהיה ראוי לחבוש כתר מלכות לראשו ולהנהיג את מדינתנו בשרבית זהב. לאחר דיונים מעמיקים נשלחו שליחים לכל קצווי תבל כדי לחפש מלך כלבבם. יצאו השליחים רכובים על סוסים אבירים, גמעו מרחקים והתפזרו בכל העולם, חיפשו, יגעו, חקרו ומצאו. ביום המיועד לכך מראש נשמעו פרסות סוסים שועטים. שליח מעובק מכף רגל ועד ראש קפץ מעל הסוס והודיע כשעיניו נוצצות מאושר. מצאנו מלך. התושבים הנרגשים הציפו בעשרות שאלות אודות המלך המיועד והשליח סיפר בשבחו, אך התושבים עדיין לא הבינו את מעלתו. כדי שיחושו שהם מכירים בטיבו יותר, שלחה שוב המועצה שליחים למדינתנו של המלך המיועד להתחקות אחר אורחותיו ולמסור את המידע לתושבי המדינה המצפים. כשחזרו השליחים לא פסק פיהם מלמלל בשפחו, מלשיח על מידותיו הנעלות ועל גבורתו ואושרו, אך תושבי המדינה נותרו עדיין נבוכים מי הוא המלך.
שאמרנו שגדול הוא ורם, אך אין לנו השגה והיכרות קרובה עמו. כך ישבו על המדוכה ימים ולילות, סמכו על האוצר שנפל בחלקם, ונעצבו על כך שאינם יכולים לרדת לעומקה של אישיותו. לפתע קם זקן אחד מוותיקי התושבים, וכשהחל לדבר, הושלך הס באולם וכולם הקשיבו לדברם. אני מציע רעיון פשוט, אמר הוא, הביאו את המלך לכאן ונדע סוף סוף מה טיבו. במשל זה ענה רבי צבי הירש מזידיצ'וב לגאון בעל קצות החושן על שאלתו. הגאון שאל את השאלה שהזכרנו קודם, הרי הבעל שם טוב ביסס את דרכו על תורת הקבלה. מה חידשו למעשה על הרשב"י והארי קודמיו? רשב"י הרי כתב את הזוהר, הארי פרש, הרחיב וגילה את סודות הקבלה, ומה חידש הבעל שם טוב על כן ענהו רבי צבי הירש במשל זה, והנמשל פשוט הוא. רשב"י הודיע כי יש מלך רם ונשגב, שמלוא כל הארץ כבודו. את גדלותו הודיע הוא בזוהר הקדוש, שנותר חתום וסתום בפני רוב הבריות. כי אכן, רק יחידי סגולה לומדים זוהר. גם הארי הקדוש העמיק והרחיב את הזוהר, אך עדיין נותרו הדברים כספר החתום בפני המון העם המשתוקק, לרד לעומקה של תורה, אך אינו מסוגל להבינה מתוך הזוהר המופלא. בא מורנו רבי ישראל בעל שם טוב ואמר, יהודים רחימאים, לא בשמיים היא ולא מעבר לים, כי אם בפיך או בלבבך לעשותו. לקח הבעל שם טוב את הרעיונות הנשגבים והנעלים, פישט והסביר. עד כי הפכו להיות נחלת כלל ישראל, וכולם הבינו והכירו את המלך המופלא, הקדוש ברוך הוא. כי הרי לת אתר פנוי מיני, אין מקום בו הקדוש ברוך הוא לא נמצא. הקדוש ברוך הוא נמצא בתורה, בגמרא, ביריד, בשוק, בחרי הדשא, וכן גם בלול התרנגולים. השמיים שמיים לאדוני והארץ נתן לבני אדם, הארץ נתן לבני אדם מסביר הבית ישראל כדי לעשות ממנה שמיים, להטות את כל הארציות להשם, לראות בכל מעשה גשמי את הניצוץ האלוקי ולממש את רצון השם בכל דרך ושביל. חסיד מהו? חסיד הוא חס, יוד, אומרים, גדולי החסידות, חסיד הוא אדם שחס, שמרחם, שאכפת לו מן הנשמה היהודית שבתוכו. חסיד יודע כנשמתו חצובה מכיסא הכבוד, כמו יעלום זך ונקי, בוהק ומצוחצח, היא הנשמה התאורה שנפח בו האלוקים. מי שוטה ולכלך יעלום יקר ערך זה? מי יחרוץ בו חריצי אבון ויפגום בו פגמי תאווה? העולם עגול הוא, נסרטט אותו בדמיוננו ונשלח רדיוסים למרכז המעגל. מי מחוץ למעגל? האדם. מי במרכז? הקדוש ברוך הוא. כל מעשה נשלח לכיוון המרכז. כל חץ נשלח ישר אל המטרה. תפקידו של החסיד ברור לעבוד את השם, להרבות את כבודו ולגלות מלכותו בעולם. איך? בכל דרך אחד דאהו, בכל דרך ושביל בה יכוון אותו הבורא, יגלה החסיד את פנימיותו כיהודי בלב ונפש. את התורה לומדו כדי לעשות נחת רוח לבוראו, במלאכתו מתעסק לפרנס את בני ביתו, כי כך רצון השם הוא. החסיד צהלתו בפניו ואבלו בליבו, מקבלו את משברי החיים וגליהם בהכנעה ובאהבה, הוא יודע שאין חביב לפני השם כשליח הממלא את שליחותו, והוא רק שליח בעולם לעשות את רצון השם. אין לו כלום משל עצמו, כי הכל ממך ומידך נותנים אנו לך. יחסית מצויד בקרני לזר חודרות המבקעות את קליפות החומר, מבטו מזוכח רואה את זיו נשמתו של כל יהודי, ולו הפשוט שבפשוטים מתוך הכרה באהבתו העצומה של השם לברואיו, כפי שהתבטא אחד הגדולים, הלוואי והייתי אוהב את היהודי הצדיק ביותר, כפי שהקדוש ברוך הוא אוהב את הרשע הגדול ביותר. החסיד יודע שהשנה לא עוברת עליו, אלא שהוא עובר וחי את השנה.
שלושת הרגלים, חגים, מועדים וראשי חודשים, אבני יסוד הן בהשקפתו, ומימים טובים שאוהבו את חיות לימי החול האפורים. בשבת מתענגו על קרבת השם, ומזמר שירי אורגה וחיסופים בשעת רעבה דרעבין בצוותה חדה עם בני החבריה מתוך דיבוק חברים וניתוק מן החומר. יחסית שומע כקטון, כגדול לרבו, על פי עצתו יישק דבר ולא יסור ממנו ימין או שמאל, בהכנעה, בענבה ובהתבטלות אמיתית בתלות דעותיו כאפרה דערה לדעת רבו. גם אם זו תמועה לבין תמותה. מאמינו שהרבי הוא הצינור הממשיך עליו שפע ברוחניות ובגשמיות, ומשתדל להידבק בו כדברי חז"ל על דבקות בקדוש ברוך הוא, ובו תדבק. הרי הקדוש ברוך הוא אש אוכלהו, אלא ידבק בתלמידי חכמים על מנת שיקרבוך לבורא כל עולמים. מאז שנגע אורו של הבעל שם טוב, התעוררה לחיים נפשם המעולפת של יהודים נידחים, והם החלו להקשיב לנשמתם ולהתייחס לקריאותיה ולכמיהתה למזון רוחני. הבעל שם טוב היה בנו של רבי אליעזר, שהיה חבר באגודת הנסתרים. הראשון שסלל את נתיבות דרכם של הנסתרים היה רבי אליהו בעל שם מבורמייזה, שהחל לעסוק בקבלה. ממשיך דרכו היה רבי יואל בעל שם מזה מוטש, שהקים ישיבה בה עסקו בלימוד בפנימיות התורה ובלימוד הקבלה. מנהיג עתת הנסתרים שלאחריו היה רבי אדם בעל שם מרופשיץ, שהיה שליח להוריש את ההנהגה למייסד החסידות, רבי ישראל בעל שם טוב. בילדותו התייתם הבעל שם טוב מהוריו, ואת כל תורתו קיבל מצדיקים נסתרים וגדולי עולם שנגלו אליו, כמו אחיה השילוני ואליהו הנביא. ביותו כבן 15 נתמנה לראש עדת הנסתרים, ואז חידש את דרכו המופלאה דרך החסידות. אם עד להתגלותו של הבעל שם טוב היו מעשי הנסתרים בסתר וצנעה, הרי שמתגלותו נסבו עיקר מאמצי תלמידיו סביב הצורך להפיץ את תורתו על מנת לזכות למימוש הבטחתו של משיח. שענה לשאלתו של הבעל שם טוב, מתי קעת אמור? מתי יבוא חכם? וענה הוא, כשיפוצו מעיונותיך החוצה. תפקידיהם של הנסתרים מתממש דווקא בקרב פשוטי העם. הם היו עוברים בין העיירות ומתערבים בין היהודים הפשוטים, שלעיתים לא ידעו אף צורת אות מהי. בסבלנות, במאור פנים ובאהבת ישראל שופעת, הכירו להם את תורתו של בוראם, הלאיבו את רוחם בכך שהדגישו בפניהם עד כמה השם אוהב אותם ושמח במעשיהם. הם נטעו בהם את הכוח והעוז לצאת מכבלי הבערות ולהפוך, אם לא לתלמידי חכמים מופלגים, לפחות ליודעי ספר ובקיאים בהלכות, שכל יהודי חייב לנהוג על פיהם בחיי היום יום שלו. הבעל שם טוב התעסק הרבה מאוד עם פשוטי העם, ומצד שני עם ענקי הרוח הרזי הלבנון. שמע את כאבו של הכפרי על פרתו שחדלה מלהניב חלב, וברכו כפי שהזין להיללות נשמתו של יהודי משומד, ונחלץ להצילו. הוא מילט יהודים מציפורני החטא, ומצד שני העלה את תלמידיו הקרובים לפסגות בעבודת השם וגילה בפניהם עמקים נפלאים. רזין דרזין ביסודות התורה והנהגת העולם. הבעל שם טוב לכל היה, לכל יהודי אשר מזרע ישראל היה מוכן למסור את ממונו, גופו ונשמתו. לא אחת סיכן את עצמו ואת העולם הבא שלו על מנת להציל חיי יחידים או קהילות. לו הפכו כל הימים לדיו, וכל גבעול לעת נובע, וכל אדמות תבל לגבילי קלף, לא היינו יכולים לגולל את חסד השם בשולחו לנו בדורות האחרונים דמות מאירה כל כך, שבאו בתורתה נאחזים בני ישראל ומתחזקים באמונת השם. ברעתו ובאהבתו מביאים צורי לליבם הפצוע ולנשמתם הכוספת, ומרווים את צמאון נפשם במים הזקים השואבים מבארו.
במשך השנים התפשטה שיטתו ותורתו של מורנו הבעל שם טוב עם הסתעפויותיה וגווניה השונים שיצרו תלמידיו. המצטרפים כולם יחד לפסיפס נהדר של שלמות. מי ייתן ונזכה לעמוד על דרכו המופלאה בעמקות ובפשטות, ותהיה נפשנו קרקע פוריה לנער היוצא מעדן ומשקה את הגן. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.